שבת שלום, רחביה ונחלאות בירושלים. מזל טוב, בשבוע הזה שושי ואני והילדים חוגגים 18 שנות שליחות של הרבי, שהתחילו בניו-סיטי ניו-יורק, אחרי זה בוודקליף לייק ניו-ג'רזי, ובשעה טובה ומוצלחת הגענו לכאן לפני 12 שנה בשכונות רחביה, נחלאות, שערי חסד וקריית שמואל בירושלים. 40 שנות הנידודים במדבר הסתיימו, והעם הגיע לארץ ישראל המובטחת. זה היה הרגע לחלק את הנחלות בין 12 השבטים. פתאום התחולה דרמה. 5 נשים נכנסו לבית המדרש וביקשו לעמוד לדין בפני משה רבנו. בנות צלפחד היו 5 אחיות יתומות שאביהן מת שנים קודם לכן. הן היו רווקות מבוגרות שלא נשאו לאיש ולכן לא זכו לקרקע בארץ ישראל. בסיס החלוקה היה לכל בן, ואילו בנות לא קיבלו חלק על שמן. היו סיבות טובות לצורת החלוקה הזו, אבל השורה התחתונה הייתה שהן נותרו ללא נחלה ובלי המשכיות לאביהן הנפטר. בכבוד עמדו לפני משה וטבעו את כבודו של אביהן. משה הפנה את השאלה לקדוש ברוך הוא, וההמשך היה מדהים. ריבונו של עולם הכריז על עדכון החוק, ובנות צלפחד יזכו לקבל את חלק אביהן. מאיפה לקחו בנות צלפחד את האומץ לערער על הסדר שקבע הקדוש ברוך הוא? התשובה מדהימה. בנות צלפחד אמרו מילה נדירה שמופיעה רק 3 פעמים בכל התורה. למה ייגרע שם אבינו? בדיוק המילה בו השתמשו האנשים של פסח שני. למה ניגרע לבלתי הקריב קרבן השם במועדו? כאן נתן הקדוש ברוך הוא תקדים מדהים, שיהודי יכול לגרום לתוספת קדושה בתורה אם רק אכפת לך. אם הצעקה שלו משקפת את רצונו האמיתי להיות קרוב יותר לקדוש ברוך הוא, אז השם בעצמו רוצה לתת לו הזדמנות להתעלות בקדושה. בנות צלפחד כיבדו את הסדר וטבעו ממשה עצמו להיות להן לפה, במטרה לזכות לנחלה בארץ ישראל. וכך הפכו להיות גיבורות הסמל הנצחי של אהבת הארץ. המסר מלאת תקווה. בכוחנו להוסיף בקדושת היהדות עם 2 מילות מפתח. למה ניגרע? שוב ושוב עולה הספק, מי אנחנו? דלים כמונו? אנו נפתח את שערי השמיים? מה שלא עשו צדיקי הדור הקודמים? והתשובה היא כן. בעקשנות, איש אחד שאכפת לו שיצעק באמת עד מתי? די לגלות, די לכאב, די לשבר ודי לחילול השם בעיני האומות. יקרא שערי שמיים ויביא את המשיח. כל הפרטים על פעילויות, שיעורים ותפילות בבית חב"ד רחביה ונחלאות באתר שלנו כאן. ובאנגלית כאן. שיהיה לכולנו שבת שלום.